שלום, שמי ירון. עד עכשיו הייתי לובש בגדים של נשים, מתחזה להומו. לא הייתי בטוח שאני הומו, עד שהכרתי את לבמי. שם פגשתי בחור בשם עידו. הוא היה כזה חתיך, בדיוק מה שחיפשתי. כאשר דיברנו בפעם הראשונה הרגשתי צמרמורת בכל ליבי. ואז בפעם הראשונה ששכבנו, הוא הוציא את הזרנוק שלו, ותקע לי אותו בתעת! מה תוקע לי את זה בתעת? באמא שלך זונה? אמרתי לו לא! דו, באמא שלך עידו! אולי תפסיק לתקוע לי את זה בתעת, זה כואב! לא, הוא לא מקשיב! תקע ותקע, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פמפמת, ועוד פמפמת, והוא מפמפם, פמפם, וכואב לי רבק! עכשיו, חודש לא על הלעת, יש לי כבר תחורים, כל הדעת שלי כואב, הכל שורף, אני רוצה לקרבן, אני לא יכול! למה? כי הכוס שלי אותו רצה לגמור לי בתוך התחת, אז הרבצתי לו, זיינתי אותו מכות, דרסתי אותו, וזהו! באותו יום הצמחתי קרניים וגיליתי שאני שטן. אז בסך הכל, לבמי זה ממש סבבה.